ראיון עם דוד שטרית. הראיון מתקיים בביתו של דוד בחיפה, בתאריך 22 לדצמבר. דוד, בבקשה. שלום, אני דוד שטרית. נולדתי בחיפה, בבית חולים רוטשילד, ב-12 לינואר 1951, למשפחת שטרית. נולדתי בעיר, גדלתי בעיר, הלכתי לבית ספר נחליאלי, זה ברחוב צעיון, הלכתי אליו ברגל, בגיל 5, התחלתי כיתה א' בגלל הגיל, ואחר כך, אחרי שנה, זה היה לי רחוק ללכת ברגל, והעבירו אותי לבית ספר מוריה, לסירוגין עם בית ספר שלווה. בית ספר מוריה זה ברחוב לוחמי הגטאות, נדמה לי 16, או תחילת לוחמי הגטאות בקריית אליהו. תיכון למדתי בעירוני א', ברחוב תל אביב, בקריית אליהו. הוריי, אבי בשם משה, יליד מרוקו, אמי בשם רמון, שיברתו לה את השם לרוחמה. סבא שלי לא ידוע מאיפה הוא, הוא כנראה מאחד האזורים הספרדיים יותר. הוא יתום ולא יודעים מאיפה הוא בא. הוריי עזבו, ברחו ממרוקו ב-46, במרסיי הם היו קצת, אחר כך הם ברחו עוד פעם. הם התחתנו וילדו את אחותי הגדולה, תוך כדי זה שהם תכננו לצאת, אז הם חזרו ללדת ויצאו עוד פעם. בסוף 46, תחילת 47, הגיעו לארץ, זרקו אותם לקפריסין, הם הגיעו לנמל חיפה, זרקו אותם חזרה לקפריסין, הם נשארו בקפריסין כשנה, שם אחי נולד. אחרי שנה הם עלו לארץ לתחילת 48. לקחו אותם למעפילים שם, לכלא אטליט, ומהר מאוד מישהו גילה שהערבים בורחים, אז ההורים שלי, כל המשפחה, כבשו את הבתים ברחוב יפו, סליזיאן, רחוב כל האזור שם של העיר, ליד דגון. והתאקלמו שם באזור, התחלקו בבית, הייתה להם את הדירה למעלה, ובאו עוד שכנים, ורצו גם חלק קטן, אז הם אחרי סכסוך הם התחלקו. לאבי הייתה מסעדה ברחוב בסטנטון, בוואדי סליב, איפה שהיו כל המהומות בזמנו. היה להם בית מלאכה, הם קראו לזה מפעל, בית מלאכה לנעליים, ולאמי היה להם בית קונפקציה של תפירה. הם תפרו שם בשכונה, או לכל מיני אירועים, לחתונות וזה. אבי בוגר חדר, אבי ידע גם לכתוב. בבית הייתה אווירה ציונית מאוד, בשביל זה הוריי עזבו את מרוקו, בגלל הציונות שלהם. במלחמת ששת הימים, אבי העסיקו אותו בשמירה, באזורים בעייתיים. הוא לא רצה הרבה להתרחק מהבית, כי הם רק הגיעו לארץ, והיו לו הרבה ילדים קטנים. אנחנו מילאנו שקי חול, אנחנו השתמשנו במרתף של בית שבנו לידינו, בית חדש, אז השתמשנו בחנייה שלהם כמקלט. בשבילי בתור ילד זאת הייתה חוויה נעימה. היו שכנים, חלק היה חיילים, חלק התגייסו, מי שהיה צעיר התגייס, אחים של אבא שלי התגייסו חלק. נסענו לכותל בטיול משפחתי, ונסענו לכותל, והכותל היה מקום מאוד קדוש, וזה אחד הדברים הכי מרגשים שהוריי נתקלו בהם, ואני הייתי בכותל, למרות שלקח זמן עד שהגענו לכותל, עד שקיבלנו כאילו אומץ להגיע לכותל, כי זאת הייתה מלחמה,
וכשאנחנו הגענו לכותל, אני לא זוכר אם הורידו את החומה הזאת. הכרמל בשבילי זה ילדות, זה משחקי ילדות. היינו עולים בסיליזיאן, היינו עולים ברגל, היו מדרגות עד למרכז פנורמה שם. זה היה הבילוי שלנו. היינו עולים את שני. הייתם הולכים לאוספיה למשל? היינו לאוספיה ברגל, לא. לא הלכנו, זה רחוק מאוד. אבל היינו הולכים לאוספיה בטרמפים, באוטובוס, בכל מיני כאלה דברים. כאשר התקרב תאריך הגיוס שלי, שלחו לי צו גיוס. אני הייתי, קפצתי כיתה, אז אני הייתי בן 17 בגלל הגיל, וגם בגלל שידעתי לקרוא, בגיל 4 ידעתי לקרוא, הייתי מין גאון, ילד גאון כזה. הייתי קורא, ההורים שלי השתגעו שאני קורא כל מיני פרסומות וזה, וזה בא בגלל, כנראה בגלל הסידור, בגלל התפילות. ולכן, הם רצו לשלוח אותי למוסד דתי, ואני לא כל כך רציתי. לא ידעתי לאן אני רוצה ללכת. לא הייתה מעורבות בבית לגבי הצבא. לא הייתה לי מעורבות. ולכן אני התייעצתי עם חברים. וחברים שאלו אותי מה אמרו לך, מה זה, אמרו לי. ואז לקחו אותי למבדקי קצונה, למבדקי טייס. בדקי טייס, אחרי שדחו לי את הגיוס, בגלל שהייתי צעיר, עברתי מבדקי טייס, ועשו לי מסע קומטה. שאני זוכר את ההתחלה של המסע, אחרי משהו כמו 30 קילומטר, ביקשתי לרדת. ביקשתי לרדת מזה, ואז קצת כעסו עליי, שלחו אותי לבקום, העבירו אותי מיד לקורס חובלים. קורס חובלים הייתי 10 ימים, שאני לא אשכח אותה, ממש חוויה. חוויה מאוד מתקנת וטיולים, וקיבלנו את הסטילים באותה תקופה. והיה יום הצנחן, אז היו לנו המון אירועים כאלה, וצלילות וחתירות. היינו 4 חבר'ה שהחלטנו לא לחתום קבע, אחד הסיט את השני, לא לחתום קבע, בגלל שלא רצינו להיות ימאים. הלכו אותי לרפיח, לקורס טירונות של חרמש. 5 חודשים זה היה, שזה נחשב המון. היה קורס מאוד קשה, מאוד טוב, אני היה לי מאוד קשה בקורס. היו המון מסעות והמון שמירות, זה היה שטח כבוש. זה היה שמקום מסוכן. אנחנו לא כל כך הרגשנו את המתיחות הזאת, כי היינו צעירים כנראה. התגייסתי בתאריך 16 ליולי 1969. ואז כאשר היינו צריכים ללכת אחרי הטירונות לתעלה, היינו צריכים לעבור קורס יהודי, במלחמת ההתשה, זה נקרא בזה לימים, ועברנו 2 חודשים בבירת מדה, וישנו באוהלי סיירים, היה תנאים מאוד קשים, המון אבק והמון קור בלילה וחום ביום, ו... אחרי 2 חודשים הלכנו לתעלה, ורק אחרי זה התוכנית הייתה לעבור קורס מקים וקורס קצינים. הייתי במוצב, אני לא זוכר את השמות, היה בודפס והיה טמפו, באחד מהם נלחמתי, באחד מהם ישבתי. במלחמת ההתשה הייתי במוצב צפוני, והיה לי תפקיד, בגלל שהייתי צלף, אז מהר מאוד הורידו אותי מהעמדות, מהעמדות לעמדה של צלף, כי פגעו בזוקה פגעה בצלף, אז היה צריך לשים שם מישהו אחר. אז חיפשו בתיקים וראו שאני, ציון שלי גבוה של זה, החליטו שאני צלף. אחר כך העבירו אותי, שלחו אותי לקורס נונמם, 10 ימים, כן, קורס 20 מילימטר. תותח 20 מילימטר, והיה לי נהג והיינו יוצאים כל יום לשטח, מתמקמים ומחכים לסוחוי שיתקיפו. אז היינו יורים על הסוחוי. אז נהג אחד הרגו, פגעו למה הוא נשאר, הוא לא רץ, כשהמטוס הפגיז. אז הביאו לי נהג אחר, נהג מופרע שלא רציתי להיות שם. נהג, קראנו להם בתקופה גיוס מאי. היה נהג מופרע מאוד, היה משחק עם גפורים, והיה משחק עם
כל מיני חוויות לא נעימות, שביקשתי להחליף אותו, ובינתיים הפעילות נגמרה. הפעילות נגמרה בתעלה וחזרנו. עברנו ישר לקורס בית ספר לשריון, לקורס מאקים. תוך משהו כמו 9 חודשים הגעתי לקורס מאקים. באתי לקורס מאקים, קיבלתי הצטיינות והשאירו אותי להדריך. ואני התנגדתי, רציתי ללכת לקורס קצינים. כדי לא לחתום, הייתה לי אובססיה של חתימה. אז אמרתי, אם אני לא שולחים אותי עכשיו, יש לי קורס קצינים, הכל מוכן. אם אתם לא שולחים אותי, אני לא מוכן לחתום אחר כך. אמרו לי, אתה לא קובע, אנחנו קובעים. והשאירו אותי, אז לא חתמתי. אחרי קורס מאקים אמרו לי, עכשיו אם אתה רוצה, אתה יכול לחתום וללכת לקורס קצינים. אמרתי, לא. אז נשארתי להדריך והלך קורס קצינים. עד סוף השירות הייתי, קיבלנו את הזלדות. אני מדריך מצטיין ואני הדרכתי על הזלדות את יאנוש ואת קהלני ואת מנשה אימבר, את כל הגדולים, את מנהל בית ספר, מפקד הבית ספר, מנשה אימבר. יאנוש בן גל היה בקורס פום, היה בבית ספר הזה, כל הקצינים היו שם עוברים קורסים. אז הם עברו אצלי קורס להדרכת הכרת הזלדה, הנגמש. השתחררתי באוגוסט 72, עם הכסף שקיבלתי מהצבא, שכרתי מדירה ברחוב פועה בחיפה, במעלה השחרור, כאילו מעלה, זה השדרות הציונות קראו לזה אז. והתחלתי לעבוד בחברת חשמל. הייתי כבר עם, למדתי בגלל שגמרתי תיכון מוקדם, אז למדתי אדמיניסטרציה ולמדתי טכנאי טלוויזיה בפוליטכניקום. לא בזבזתי את השנה הזאת ועשיתי, השלמתי בגרות, לא הצלחתי את כל הבגרות כי בדיוק פרצה המלחמה. מלחמת יום כיפור תפסה אותי ברמת הגולן. הייתי בטיול בערב יום כיפור. אספתי את עצמי לכיוון הבית. מלחמת יום כיפור, אספתי 4 בנות טרמפ בשעה 16:00. הודעתי להם שלא יוכלו, לא יוכלו להגיע, הם היו צריכים להגיע לאיילת השחר, והסברתי להם שזה ערב כיפור. אף אחד לא ייקח אתכם טרמפ, אתם תקועים. והכרתי שם מישהי שבגללה עצרתי את הטרמפ, והיא התחננה שאני אמצא למקום, אז לקחתי אותם אליי, את כל 4. לדירה ששכרתי. Okay. היו לי שתי חדרים, נתתי להם חדר, והיה לי חבר שגר איתי, שהוא נהרג במלחמה. אז הסתדרנו, ולמחרת לקחתי אותם לאיילת השחר, חזרה לקיבוץ. ואז אמרנו, הגענו לאיילת השחר, אמרנו, יאללה, בואו נעלה כבר לרמה. נעלה לרמה, התחלנו לעלות לרמה, אמרו לה, עופו מפה מיד. יש מלחמה, זה היה ב-11:30. עופו מהר מפה, מהר נבהלנו, לקחתי אותם, את הבנות לקיבוץ, וטסתי הביתה. נסעתי מהר מאוד, הגעתי הביתה ב-2, בדיוק באזעקה. בדיוק באזעקה, ואז הבנתי כבר שמתחילה מלחמה, לקחתי את הציוד שלי, ושמעתי את הסיסמה, ושמעתי את ה... ואמרתי לחבר שהיה איתי, בוא תקפוץ הביתה, בוא אני אשים אותך בבית, תגיד שאתה הולך. והלכנו לנקודת מפגש. התייצבנו, לקחנו, הסיעו אותנו לתאגד. אני לא זוכר אם זה היה ב-302, אם זה היה ברפידים, אם זה היה... אנחנו נסענו, ישנתי, נסענו כל הלילה, עד שהגענו למרכז... הגיוס. מרכז גיוס כזה, צעידו אותנו בדברים, בנגמשים וזה, ונסענו על גלגלים, על נגמשים עד לתעלה. הייתי ביחידה של בית ספר לשריון, זה התחיל 401, אני חושב שזה היה שייך לחטיבה 460. הגעתי, התייצבתי למלחמה במסגרת 400, חטיבה 460, שהייתה חטיבת בית ספר לשריון. אנחנו נסענו על גלגלים עד נדמה לי טסה, ישבנו כל היום,
עד שהגיעו מתנדבים מחטיבה 50, והודיעו לי שאני לא נלחם עם החיילים שלי, שמצמידים לי לתוך המנגמש, מתנדבים מחטיבה 50, חטיבה ירושלמית, מה שנקרא. היו שם בעלי דרגות, כולם היו בעלי דרגות. אמרו לי, תעשה איתם, אמרתי להם, תתייצבו איפה שאתם רוצים. הם נראו לי, כולם הורים. אני הייתי מפקד נגמ"ש, הייתי רס"פ הפלוגה, ולכן הובלתי את המחלקה. בתפקיד שלי הייתי סמל מחלקה, ורס"פ הפלוגה, והובלתי את המחלקה. המטסה הצמידו לי חיילים מתנדבים, את החיילים שלי הורידו. נסענו לנקודת כינוס. בנקודת כינוס אמרו לי, אנחנו נכנסים למוצב, לשחרר את מוצב אוטמפו בודפסט, המוצב הצפוני ביותר, שניסו פעמיים לכבוש אותו עם זחלמים ולא הצליחו. אני באתי עם נגמשים. היו טנקים, היה טנק אחד שהתקדם. אנחנו נסענו אחרי יחידה שכבר התקדמה, היא של טנקים, ואנחנו היינו אחריה. שמתי לב שהטנק, ראיתי טנק עומד בצד, פרס זחל, עלה על מוקש. וראיתי צעדים של המוקש, של המטמין, וביקשתי מהנהג שיפנה את הדרך. אז הוא לא הסכים, הוא לא שמע כנראה. התקדמנו, ותוך כדי זה שאנחנו במלחמה, יורים עלינו ואנחנו יורים, ונכנסים לקרב. העמדות, כל העמדות היו בצד שמאל ממש חפורות, בעמידה אפילו חלק ב... ויריתי במיוחד לעמדה ששמה את המוקש, אני יריתי בו, ותוך כדי זה שאני יורה, עלינו על המוקש. אני נפצעתי, הנגמש התפרק, אני פשוט עפתי באוויר והתעוררתי אחרי כמה שעות. הייתי לבד בנגמ"ש, השאירו אותי שם, חשבו שאני מת. התחלתי לבכות ושמתי, לא יכולתי לדבר, שמתי תחבושת אישית על הזה, חיפשתי עוד תחבושת, שמתי שתיים כי זה, היו המון שיריות של שיניים, החלק הזה היה בפנים, לא יכולתי לדבר, היו לי כאבים, ולקחתי את כל הציוד האישי שלי, כובע וזה, וקילבק תדל מלא סיגריות לאבא שלי. הייתי פצוע בכל אזור הלסת, והחניכיים והשיניים. ולא יכולתי לדבר, לא יכולתי זה, אבל הגוף שלי תפקד. לא קרה לי כלום, רק בפנים. הנגמ"ש עלה על מוקש, מוקש של 70 טון. הוא התפרק לגמרי, כי זה נגמ"ש של 11 טון. ראיתי אחד פגוע, זה הכל. אף אחד לא היה שם. לימים אני יודע שקיבל כדור הקצין משמאלי שהיה מגיסט, הוא קיבל כדור, אני לא יודע אם הוא מת או לא. אני היום לא יודע, מאחר ולא הכירו לי את האנשים, הכניסו אותם לנגמ"ש ונסענו, אפילו לא יודע שמות. לא יודע שמות שלהם, היו בעלי דרגות גבוהות, וזהו, וכשנפצעתי כולם הלכו, והבנתי שהם חשבו שאני מת, והחלטתי לברוח. היו הפגזות מסביב וזה, התחלתי לסגת אחורה, לסגת אחרי שלקח את הציוד האישי, התחלתי ללכת אחורה, פתאום ידעתי שהתאגה צריך להיות כמה קילומטרים אחורה, כי עברנו דרכו. אז התחלתי ללכת, פתאום אני רואה בן אדם, הוא זורק את הזחלם שלו וצורח, אני לא רוצה לחיות, אני לא רוצה, זה ניגשתי אליו. קודם כל שמחתי שיש כלי רכב שאני יכול, ניגשתי אליו, ידע, בדיבור של סימנים, אמרתי לו, תשב, הוא לקח גופות, הוא אסף גופות. אמרתי לו, תשב, והסעתי אותו, לא היה לי רישיון לזחלם, היה לי רישיון לנגמש, אבל הסעתי אותו עד לתאגד, עצרתי את התאגד, אמרתי, רצו אליי, לא יכולתי לדבר, רצו אליו, אבל רצו אליי, ראו שאני עם תחבושת,
ישר האחות רצה לתפוס לי את הלשון, תפסתי לה את היד, אמרתי לו שאני יכול להזיז את הלשון, עשיתי ככה. פחדתי מהתקירה, אז דחפו לי מורפיום, וישר לקחו אותי לשדה תעופה, וטיסו אותי במטוס סיור, היה שם איזה בית... מתחת. בירת מדה נדמה לי, או בלוזה או בירת מדה, אני מבולבל עם השמות, והטיסו אותי, באותה הזדמנות אמרו, תדווח על פגיעות, אנחנו רוצים להפגיז, ולקח אותי לביר גב כפה, ביר גב כפה חיכה לי מטוס נורד, הנורד, כי מאחר וצנחתי, אז אני יודע, העלו אותי למטוס, והמטוס טס ללוד, מלוד לקחו אותי לבית חולים בכפר סבא, בית חולים מאיר, ישר לחדר ניתוח, ועשו לי שם ניתוח של כמה שעות, לא זוכר, אני זוכר רק שהתעוררתי למחרת, מסודר קצת בפה, הכל במקום, מכוער מאוד, נפוח מאוד, עובדת סוציאלית ביקשה שאני אספר לה את הסיפור, סיפרתי לה והיא רצתה לחייג להורים שלי, אמרתי לה לא, אני מחייג להורים שלי רק אחרי שאני מתגלח ואני מדבר איתם, לא אתם. ואז אחרי כמה זמן גילחה אותי ודיברתי עם ההורים שלי, ההורים שלי מאוד התרגשו, דיברתי כדי שהם יבינו שאני בהכרה ושאני... אמרו לי, מה יש לך? זה אמרתי, שום דבר מיוחד. זה הכל, הם באו לבקר אותי, שלחו אותי לבית הבראה. בנתניה פגשתי ידיד מארצות הברית שבא לארץ להתנדב. הוא אמר לי, אין לי מה לחפש, המלחמה נגמרה. לא גייסו אותי. הוא אמר לי, אתה רוצה את האוזי שלי, את הזה? נתן לי את הציוד שלו. ואני... ברוב, אני לא יודע איך לקרוא לזה, חזרתי ליחידה. חזרתי ליחידה בטרמפים, אחרי 4-5 ימים שהייתי בבית הבראה, ברחתי מבית הבראה, ונסעתי בטרמפים. בינתיים היחידה עברה את התעלה, את המים המתוקים, ושם אני הצטרפתי אליהם. בדיוק בסריקה לסואץ, הם עשו סריקה לסואץ, אני הצטרפתי אליהם, אף אחד לא, חלק זיהו אותי, לא פגשת חברים שלי מהמלחמה, לא פגשתי אף אחד. ואז אז נודע לי איפה כל אחד. אחד קיבל כדור בתחת, אחד מת, אחד קיבל הלם קרב. לא, אף אחד לא מכיר, אף אחד נקי. חברים שהכרתי, לא ראיתי ולא שמעתי עד היום. עד היום שהיו איתי בנגמ"ש. פשוט לא נתקלתי. הנהג רציתי לראות בגלל שהוא גרם לי לפציעה. גולדברג או משהו, לא פגשתי אף אחד, אני לא יודע אם הוא חי. אני בעיני עצמי מחשיב כהלום קרב בגלל האירוע עם הנגמ"ש, בגלל הפציעה, בגלל הבן אדם שתוך כדי הפגזות אסף גופות, ואני תוך כדי הפגזות בורח, מנסה ללכת אחורה, והוא הציל אותי שראיתי פתאום רכב שיכולתי להגיע איתו לפינוי. הזיכרונות הולכים איתי כל הזמן שמדברים על המלחמה, אני רואה את עצמי הולך, אני רציתי להיות קצין ביטחון ולא רציתי שיורידו לי את הפרופיל, אז לא הלכתי, לא עשיתי גלים. לא הלכתי עד שחיפשו אותי. חיפשו אותי, הייתי כבר בקורס, עשיתי קורס קציני ביטחון, אז כבר לא הייתי בארץ. אחרי 7 חודשים חזרנו, עברנו את התעלה חזרה וחזרנו באזור ביר גב כפה. אני לא יודע אם זה בלוזה או בירת מדה, אחד מהמקומות האלה. מרחק של משהו כמו חצי שעה נסיעה מהשדה תעופה ביר גב כפה, והמח"ט, שאני לא יודע מי הוא, קרא לי ואמר לי, מה עשית? סיפרתי לו מה קרה, וזה, הוא אומר לי, אתה לא יכול להילחם.
הוא נתן לי, אתה תהיה קצין טיסות שלי, כל ערב אתה נכנס לישיבה, אנחנו נותנים לך מי טס, ויש לך נהג ורכב, אתה טס לשדה ונותן לאנשים כרטיסי טיסה. וחוזר כל יום, זה היה הג'וב שלי. אז השתחררתי, חזרתי לחברת חשמל, ואחרי זמן קצר מאוד לא יכולתי לתפקד, וביקשתי, הלכתי למשרד הביטחון, ביקשתי שיתנו לי המלצה לחופש, חופשה פרטית. ואז המליצו לי לשנה חופש, והצבא נתן כביכול המלצה שאני אצא לשנה חופש, ואז עשיתי קורס קציני ביטחון. עבדתי בתור קציני ביטחון, לא רציתי מטוס, כי לא, רציתי לראות עולם. ואז בלית ברירה אמרו לי שאתה יכול להיות רק באוניות, אז בדיוק היה סבוי וכל הזה. אמרתי בסדר, אמרו לי באוניות אתה יכול לרדת בנמלים ולראות עולם. ואז הייתי שנה שלמה הייתי בקצין ביטחון על הים. פחות משנה, כן, הייתי על הים, ביקרתי בכל העולם, בכל מיני חורים. ואחרי זה חזרתי לעבוד בחברת חשמל ב-75. סיימתי את הבגרות, למדתי, תוך כדי עבודה הכל, למדתי קורס, איך קוראים לזה, הנדסאי תעשייה וניהול, על חשבון חברת חשמל, במכון לפריון בתל אביב. הם לא נתנו לי לסיים, כי זה עלה הרבה כסף לעשות את הפרויקט, וזה אמרו לי, אתה כבר איש תעשייה וניהול, אתה יודע כבר את העבודה, אנחנו לא צריכים את התעודה. ואז הם העבירו אותי למחלקה להנדסת ייצור. התחלתי לעבוד במקצוע של הנדסת ייצור. לפני כן הייתי מנהל חשבונות במחלקת גזברות, כספים ומשכורות, ואחר כך יצאתי לשנה חופש, חזרתי, למדתי תעשייה וניהול, ואז העבירו אותי למחלקת הנדסת ייצור, שהתעסקה בתקנים וביעילות עובדים וכן הלאה. ולימים המשכתי, הוצאתי תואר במנהל עסקים בינלאומי, וכדי להתקדם גם בעבודה. והתקדמתי בעבודה והפכתי להיות ראש מדור, מדור בכיר ומנהל פרויקטים בכיר. עבדתי 47 שנים בחברת חשמל, יצאתי לפנסיה בגיל 67. כאן רואים עמדה בתוך המוצב. זה אתה? כן. במוצב, זה מתי זה? זה במלחמת ההתשה. כאן אני מנסה לראות, לצלם את התעלה, אבל יש בדיוק הפרעה ואש, אז אני מהצד מצלם, לא מצליח לראות את התעלה. כאן זה המקום שהגעתי אליו לפני, תוך כדי לחימה, לפני שעליתי על מוקש. פתאום. טנק ישראלי שעלה על מוקש. זו התמונה שצילמתי תוך כדי נסיעה, תוך כדי הסתערות על המוצב. כאן הגענו לאזור בלוזה, התארגנות לפני היציאה לקרב. משה דנינו שנהרג בחמוטל, בהסתערות על חמוטל, הוא עשה איתי קורס מקים, הוא היה ממם. כאן אנחנו בהתארגנות לקראת לחימה, אנחנו יושבים פה עם החבר'ה. אשתי שרה, שאנחנו גרושים, פגשתי ברחוב פועה, באזור ששכרתי דירה, היא גרה מולי. התחתנתי בשנת 77. יש לי שתי בנות, ביתי הגדולה קוראים מירב, מירב בת 45, היא נשואה 15 שנה, חיה בארצות הברית ולא רוצה ילדים. והבת השנייה קוראים מיטל, היא 6 שנים פחות, היא בת 39, יש לה ילד והיא גרושה, גרה פה לידי. יש לי נכד אחד בן 6. עליי להוסיף שהשתתפתי במלחמת שלום הגליל, הייתי בסמל מחלקת הסיור של חטיבה 7, אנחנו הגענו למלחמה, נסענו ישירות עד לצור, כי פספסנו את ההתחלה, אז הדבקנו את הקבוצה, את היחידה,
ותפסנו אותם בצור והמשכנו. המשכנו להילחם על הכביש הראשי עד לבירות. בבירות הפסיקו את האש. ועשינו הפסקה שם באגם. אני לא זוכר אם זה אגם קרון. שם קיבלתי פקודה לעזוב את המלחמה, כי אני משפחה שכולה, אחי נהרג ב-82, ואנחנו משפחה שכולה, אז אמא שלי ניגשה לקצין העיר ודרשה מהם לשחרר אותי מיד, בגלל שגם הייתי פצוע, ומה פתאום לקחו אותי למלחמה. ואז שחררו אותי וחזרתי תוך כדי מלחמה, מבירות אחורה, חזרתי בטרמפים, עד לנהריה, בנהריה, פגשתי את גיסתי. מה שרציתי עוד לספר, שאני התחלתי לה, הייתי עצמאי בתור ילד כבר. בגיל 13 כבר עבדתי בספרייה של בית ספר, עירוני א', כבר הייתי צריך כסף, עזרתי לשכן לעשות שיעורי בית כבר בתור ילד, כבר מגיל 6-7. הייתי עושה לו את השיעורים, ותמיד היה לי דמי כיס, בחופשים תמיד עבדתי, חלק מהזמן עזרתי להוריי במסעדה, והדבר הכי גרוע שגרה לי, שהכי נהרג, אחר כך הוריי, תוך כמה שנים, אמא שלי מתה מדום לב, ואבי נשרף מסיגריה בבית, תוך כדי שינה, אחותי טבעה, קיבלה מכה במרפק וטבעה, ואח שלי ואחותי הצעירה, אחרי שהוריי מתו, נהרגה בתאונת דרכים. כך שחצי משפחה שלי הלכה, בזמן צעיר מאוד. זהו. ולכן יש לי משפחה שעברה, עברה מין מיני שואה פרטית. וזה לא עצר מבעדי להמשיך לחיות ולחיות לבד, לדאוג לעצמי ולדאוג לכל מה שצברתי וניהלתי ושיקמתי והקמתי בחיי. המשכתי לדאוג למשפחתי, היו לי המון יתומים לגדל, עזרתי לגדל את היתומים של האח שלי, את היתומים של אחותי שנהרגה, את היתומים של אחותי שמתה ממכה מפרקת. בקיצור, יש לנו הרבה יתומים ואני דאגתי להם. הייתי מין אבא שני לכולם כל השנים. אני חושב ש... את רוב הדאגות אני ריכזתי בעצמי, דאגתי, הייתי הכי מסודר, ולכן דאגתי להם עד היום, ושימשיכו ככה את חייהם. דוד, הסיפור שלך, כמו שאמרתי, הוא סיפורם של עוד ועוד אנשים לא מעטים, אשר נושאים את נטל המלחמה ההיא עד היום, וצריכים להתמודד. עכשיו, צריך להגיד בהגינות, היום הזה מוקלט כאשר אנחנו של מלחמת חרבות ברזל, כן. אשר את סופה כרגע לא יכולים לדעת, צריך להגיד את זה ביושר, אבל בכל זאת, כמו שאני אמרתי, כולנו סומננו לספר את הסיפור, ואני רוצה כן. להודות לך כבר עכשיו על גילוי הדעת ועל הנכונות לקחת חלק בפרויקט, אז תודה רבה לך. תודה רבה.